שלום וברכה. הסרטון הזה מיועד לכולם, ובאופן מיוחד וממוקד יותר, הסרטון הזה מיועד לכל מי שרוצה להשפיע על כל האנשים בכל העולם. האתר New World מכיל בתוכו הסבר מושקע ומקצועי על 7 מצוות בני נוח, וכמובן כתבות מעניינות וסרטונים על הכנת העולם לקראת הייעוד שלו שיתקיים בקרוב. כפי שהנביא צפניה אומר, כי אז אהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, לעובדו שכם אחד. הסרטונים מוגשים באנגלית, וניתן לתרגם אותם לכל השפות ביוטיוב. דרך הכפתור הזה, ופשוט לבחור את השפה הרצויה. מעבר לסרטונים והכתבות, הכנו משהו ייחודי באתר. החתמה דיגיטלית שכל אחד יכול לקבל על עצמו, לשמור ולקיים את 7 מצוות בני נוח. אחרי שחותמים באופן דיגיטלי על קבלת 7 מצוות בני נוח, נפתח סרטון שמברך את החותם ומודיע לו שהוא יצטרף לקהילת שומרי 7 מצוות בני נוח. בנוסף, האיש החותם יכול למלא את שמו המלא עם האימייל שלו, ואפילו לצרף תמונה שלו, ואז בלחיצה על הכפתור הזה, החותם מקבל תעודה מהודרת ויפה על קבלת 7 מצוות בני נוח עם התמונה שלו. אחרי זה נפתח לו דף סליקה, שבו הוא יכול לתרום להפצת 7 מצוות בני נוח, ולהיות שותף בהכנת העולם לקראת הגאולה השלמה. ניתן לראות בדף הזה את מספר האנשים שחתמו בכל מדינה על קבלת 7 מצוות בני נוח. מי שיתרום $100 ומעלה, תשלח לו תעודה יפה עם מסגרת על קבלה ושמירה על 7 מצוות בני נוח. וכאן נכנס הרעיון של תוכנית השותפים. כל אחד יכול להירשם לתוכנית השותפים. את הלינק שתקבל תוכל להפיץ בכל העולם, וכל תרומה שתיכנס דרך הלינק ששלחת, תקבל חצי מההכנסות שיכנסו דרך הלינק שלך. או ליתר דיוק תקבל 49% כנגד קבלה מכל תרומה שתיכנס דרך הלינק שלך. התוכנית היא בשקיפות מלאה. תוכל לעקוב דרך הממשק ניהול ולראות את כל התרומות שיכנסו דרך הלינק שלך. ובתחילת כל חודש או בהצטברות של הכנסה על סך $100, תקבל את התמלוגים מהתרומות. זו הזדמנות נדירה להביא את כל העולם להכרה בחשיבות של שמירת 7 מצוות בני נוח. ובנוסף, גם להחתים את כולם שהם לא רק מבינים את הנושא, אלא גם מקבלים על עצמם שמירה בפועל של 7 מצוות בני נוח. בנוסף, יש חנות באתר. ניתן למכור כל מה שעולה על דעתכם, ובלבד שזה יתאים להפצת 7 מצוות בני נוח, לכל באי העולם. אם יש לכם דברים למכירה שמותאמים לבני נוח, תנו למשרדנו דרך הצור קשר. ניתן לעשות הפצה לשיעורים, לחומר דיגיטלי, למוצרים פיזיים. בקיצור, כל מה שנראה לכם מתאים להפצה, נשמח שתפנו אלינו בנושא. אז חבל על כל רגע. בואו נצא לדרך ונעשה מהפכה עולמית בהחדרת התודעה שהעולם צריך להיות מוכן לרגע הנשגב שבו הקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה השלמה, ונזכה לראות בעיני בשר את יהודי הגאולה.